אנחנו חיים, אני אומר לכם, בעולם של טירוף, של מלחמה. אתה יורד לכביש, לאוטו, מלחמה. אנשים בלחץ. אתה נכנס לבית, לחץ. אתה הולך לבית כנסת, אתה רואה אנשים, מה זה בלחץ? הוא נכנס לבית כנסת, באיחור. הוא בא לצאת, עלינו שבח, הוא עושה כשהוא פותח את הדלת של האוטו, ואנחנו קוראים משתחווי, מלך מלחם. כולו בלחץ. הוא נכנס לבניין, לבניין. הוא לוחץ על המעלית, לוחץ 20 פעם. מה יש לך? היא לא תגיע יותר מהר, אחי. כולם בלחץ. כולם בסטרס. רבנו, תנשום, תנשום. מה עושים כשיש לחץ? תנשום. תוריד אוויר, תן למנהל הגדול לנהל לך את החיים. תנו לבורא עולם לנהל לכם את החיים. אל תיכנסי לעצבויות. תיני, תנשמי.